לך בלב תקווה, העיר הזאת תמיד פתוחה. אתה מוזמן, ברוך הבא לפתח תקווה. הפעם לפני הרבה שנים קבוצה קטנה של צעירים הקימה כאן המושבה באהבה רבה. פתח תקווה, פתח תקווה, הפכה ממושבה לעיר הכי יפה. פתח תקווה, פתח תקווה, העיר גדולה ומאמינה, תקווה רבה. הרבה כבוד לתושבים, הרבה כבוד לספורטאים, העיר ממלכת מנצחים, זו פתח תקווה. העיר שבה תמיד שמחים, העיר שילדים שרים שירי שלום, שירי תקווה. אגף לקליטת עלייה. אגף לקליטת העלייה דומה לגשר המחבר בין עברכם לבין עתידכם הבטוח. עולים בעיר. בפתח תקווה מתגוררים 48,338 עולים, המהווים כ-20% מהאוכלוסייה הכוללת של העיר. עולים מחבר העמים 40,013, עולים מאתיופיה 4,172, עולים אחרים 4,153. הנתונים התקבלו ממשרד העלייה והקליטה ומעודכנים לתאריך 1/1/2014. אגף הקליטה מבנה ארגוני. תחומי פעילות עיקריים: משפחה, ילדים, נוער וצעירים, גיל הזהב, תרבות. ילדים, מספר משתתפים כ-110. צהרון בבית ספר גורדון ובבית ספר שמעוני. בצהרון הילדים מקבלים סיוע בהכנת שיעורי בית בכל המקצועות, ומשתתפים בפעילות חווייתית ומגוונת כגון חוגים שונים, ריקודים, קרב מגע, ציור, מוזיקה ושירה. ילדי עולים אשר מתקשים בעברית מקבלים שיעורי תגבור בעברית. פעילות בצהרון מועברת על ידי אנשי מקצוע בעלי ניסיון רב בעבודה עם ילדים. בית ספר ערב מטרה לכיתות א' עד ו'. מספר משתתפים כ-80. בבית ספר ערב התלמידים מקבלים סיוע ושיעורי תגבור במגוון המקצועות, אנגלית, מתמטיקה ועברית. המורים בבית ספר ערב הינם מורים מקצועיים מצוות המורים של בית ספר גורדון. קורס הכנה לכיתה א' וחוג רובוטיקה. קורס הכנה לכיתה א'. במהלך קורס הילדים מקבלים כלים שיעזרו להם להיקלט בצורה מיטבית בבית הספר. לצד זה, גם ההורים נפגשים עם פסיכולוג אשר מנחה אותם כיצד לעזור לילדיהם. חוג רובוטיקה לילדים. בחוג רובוטיקה הילדים רוכשים מיומנויות שונות כגון תכנות בסיסית, פיתוח חשיבה לוגית ומוטוריקה. הפעילות בחוג מועברת בצורה מעניינת על ידי אנשי מקצוע שרובם מהנדסים. אקדמיה לאומנויות, צבעי העתיד. הליבה המרכזית של הפעילות באקדמיה לאומנות מבוססת על גישת ההתפתחות המשולבת של האדם. אין איש שלא יסכים עם החשיבות הרבה לאדם המודרני להגשים את היצירתיות הפנימית שלו הלכה למעשה. באקדמיה לאומנות מלמדים מומחים אשר ייתנו חלק מנשמתם בכל מפגש ומפגש וידעו לזהות ולפתח כישרון אמיתי. אומנות הציור מפתחת אצל ילדים יכולת ההתמדה, כושר ההתבוננות, כישרון ראיית העולם בכל צבעיו וגווניו השונים, מזינה ומעשירה את הדמיון. יסודות ריקודים הסולוני והמודרני רוכשים הילדים בכיתות המחול תחת ניהולם הרגשי והמסור של זוכי הפרסים בתחרויות גם בארץ וגם בעולם. לימוד נגינה על פסנתר ופיתוח הקול מתחילים כבר בגיל הצעיר ביותר. לימודי התיאטרון זו חגיגה קטנה בה משתתפים בהנאה רבה השחקנים הצעירים. אגף לקליטת עלייה מסבסד בצורה משמעותית את עלות ההשתתפות בחוגי האקדמיה.
אקדמיה לאומנויות צבעי העתיד. חוג ציור בהנחיית האומן בוריס וינוקורוב, חוגי ציור ויצירה המכחול האלגנטי, חוג נגינה על פסנתר ופיתוח קול לילדים, חוגי ריקוד ומחול לילדים ונוער, תיאטרון ילדים ונוער, הנסיך הקטן. אקדמיה לאומנויות בתקופת הקיץ. במהלך חופשת הקיץ באופן מסורתי, האקדמיה לאומנויות פותחת את דלתיה לכל ילדי עולים תושבי העיר בעלות מסובסדת, אף יותר מהעלות הרגילה. כך אנו מצד אחד חושפים את תושבי העיר לחוגי האקדמיה, ולצד זה ילדי העולים תושבי העיר נהנים ממסגרת חווייתית בתקופת הקיץ בעלות סמלית ביותר. בנוסף, פעילות בחלק מחוגי האקדמיה מותאמת במיוחד לתקופת הקיץ. במהלכה הילדים זקוקים ליותר תשומת לב. כך למשל חוגי ציור ויצירה כוללים אלמנטים של עבודה טיפולית ופסיכולוגית עם משתתפים בחוגים. כמו כן, בחוגים משולבים סדנאות של אנשי מקצוע בתחומים רבים. נוער, מספר משתתפים כ-200. מרכז למידה מטרה, שיעורי תגבור במקצועות מתמטיקה, עברית, אנגלית ותנ"ך. פרויקט המשפטן הצעיר בחטיבת ביניים רשיש וחטיבת ביניים פיינשטיין. מרכז למידה, מספר משתתפים כ-80. פעילות המרכז מורכבת משיעורים פרונטליים המועברים על ידי אנשי מקצוע, אף בנוסף כוללת יסוד של קבוצות לימוד. התלמידים מתכנסים לקבוצות לימוד קטנות ועוזרים אחד לשני בהכנת שיעורי הבית שקיבלו בבית הספר או בהכנה לקראת מבחנים. התלמידים נעזרים אחד בשני וביחד משפרים את ההישגים בלימודים. המרכז פתוח בשעות אחר הצהריים בימים א' עד ד'. בתקופת הקיץ במסגרת המרכז מועברים קורסי הכנה לקראת מבחני מעבר בין הקבצות לימוד בבתי ספר במקצועות מתמטיקה, קורסי שיפור ידיעת שפות עברית ואנגלית וכן שיעורי תנ"ך. הפרויקט המשפטן הצעיר. תוכנית המשפטן הצעיר פותחה במטרה ליצור מסגרת התנדבות אטרקטיבית לבני נוער. התוכנית מחולקת לשני חלקים. בחלק א' מפגשים בנושאים כגון זכויות האדם והאזרח, זהות יהודית וציונית, חינוך לערכים הדמוקרטיים באמצעות תקדימים משפטיים. בפני המשתתפים מוצגים מקרים בהם החוק אינו ברור די, והמשתתפים לוקחים חלק בדיונים מוסריים ועקרוניים תוך הפעלת פרשנות ושיקול דעת. במהלך חלק ב' המשתתפים לוקחים חלק בהתנדבות מעשית לטובת הקהילה, במסגרת פרויקט אזרחות פעילה בבתי ספר בעיר. כמו כן, התלמידים יכולים לקחת חלק במשפט המבוים שמתקיים באופן מסורתי מדי שנה במסגרת הפרויקט. שיתופי פעולה. המדור לאזרחות פעילה ומחויבות אישית, הרשות הלאומית למלחמה בסמים. תוכנית להכשרת טכנאי מחשב ומדריכים צעירים. התוכנית אינה תוכנית משותפת למספר רב של גורמים, ובין היתר חברת הייטק מרוול היושבת בפארק אזורים, תנועת הנוער העובד והלומד והאגף העירוני לקליטת העלייה. במהלך התוכנית בני נוער מקבלים הכשרת טכנאי מחשב על ידי צוות אנשי מקצוע בכיתות לימוד של חברת מרוול. בנוסף ובמקביל לכך, המשתתפים מקבלים הדרכה על ידי צוות חניכים של תנועת הנוער העובד והלומד בנושא מנהיגות והדרכת קבוצות. פעילות נוספת בתחום הנוער. קבוצת נוער עולה בפרויקט עוצמה, סדנאות מניעת שימוש באלכוהול וסמים, ציון מועדי ישראל. אנחנו מקיימים קשר שוטף בפעילות משותפת עם אגף הנוער והצעירים, האגף לקידום נוער, האגף לתרבות תורנית והרשות למלחמה בסמים. פעילות קיץ לנוער עולה. במהלך חודשי הקיץ, האגף לקליטת עלייה מתכנן מסגרת תומכת ומעניינת לנוער עולה אשר כוללת בין היתר מרכז למידה, שיפור ידיעת שפות וקורסי הכנה למעבר בין הקבצות לימוד, חוגי העשרה ופעילות ספורט. פעילות קיץ מתוכננת יחד עם אגף הנוער ואגף לקידום הנוער. צעירים. מועדון משחזרי קרבות האבירים קמלוט. מרכז מוזיקה לצעירים מיוזיגייט. פרויקט מנהיגות כיוונים לחיים. פרויקט מנהיגות כיוונים לחיים. במסגרת הפרויקט סטודנטים עולים מתנדבים במרכז ייעוץ לעולה, המתנהל באגף לקליטת העלייה. במהלך התנדבותם הסטודנטים מסייעים לפונים בתרגום וניסוח מסמכים, מעניקים ייעוץ בנושא זכויות ובנוסף משתלבים כמדריכים בקורסי הכרת מחשב למבוגרים.
שיתופי פעולה, אוניברסיטת תל אביב, עמותת ידידים, כיוונים לעתיד בעם. עובדת סוציאלית באגף הקליטה במשך שנה מקבלת כ-480 פניות חדשות וכ-650 פונים קבועים. הפניות בעיקר בנושא מיצוי זכויות במוסדות ובמשרדי הממשלה השונים. כמו כן, מתבצעת הפניה לגורמים מטפלים הרלוונטיים אחרים לפי הצורך. הטיפול בעולים ממדינות שונות. שיתוף הפעולה מלא עם אגפי העירייה הרלוונטיים ומשרדי הממשלה בעיר. משפחה. בית ספר ללימוד שפות. מספר משתתפים כ-210. באגף לקליטה מעבירים בצורה שוטפת קורסי לימוד עברית ואנגלית, ולקהל מבוגר הקורסים ללא עלות. משפחה. מספר משתתפים 233. מגוון פעילויות לכל הגילאים. חוג שייפינג, חוג יוגה, הרצאות בנושאים שונים, סיורים להכרת הארץ. פעילות למבוגרים. מועדון גיל הזהב, קורסי הכרת מחשבים למבוגרים, הרצאות וסדנאות, חוגים ופעילויות ספורט, מרכז ייעוץ לעולה, תרגום מסמכים וייעוץ. מוזיאון הגבורה ללוחמי מלחמת העולם השנייה. פתיחת מוזיאון חדש בפברואר 2013. בניית מאגר מדיה דיגיטלית בנושא מלחמת העולם השנייה, והעברת הדרכות לבני נוער בנושא מלחמת העולם השנייה. מקהלות מבוגרים. מספר משתתפים כ-125. הופעה מסורתית שנתית של מקהלות בעולם שרת, הופעות בערים השכנות. תרבות. יום האישה הבינלאומי, יום הניצחון במלחמת העולם השנייה, אירוע לכבוד ניצולי השואה, אירוע איש למופת, ציון חגי ישראל. אירועים מסורתיים לעולים מכל המדינות. בכל שנה אגף לקליטת העלייה מארגן אירועים מיוחדים לעולים תושבי פתח תקווה. אירועים אלה נוחלים הצלחה אדירה ואולמות תמיד מלאים. הדבר מעיד על כך שאירועים חשובים לעולים ומהווים חלק חשוב בשילוב של העולים בקהילה. באירועים שלנו ניתן למצוא אומנים מכל רחבי הארץ וגם כוכבי במה בינלאומיים. ארגונים חברתיים. ארגון יוצאי מוסקבה לנינגרד, ארגון יוצאי ארמניה, ארגון ארצי של ניצולי השואה, פדרציית ישראלים דוברי רוסית, התאחדות ילידי דרום אמריקה, התאחדות יוצאי בלרוס, התאחדות עולי רומניה, ארגון וטרנים לוחמים במלחמת העולם השנייה. ארגונים חברתיים. ארגון נכי מלחמת העולם השנייה, התאחדות נכים יוצאי חבר העמים, התאחדות יוצאי אתיופיה, ארגון יוצאי מולדובה. מועדונים חברתיים. מספר משתתפים כ-264. מועדון גיל הזהב, מועדון צילום פון אוף, מועדון נשים התקווה, מועדון קריאת ספרים הסלון הספרותי, מגוון קורסים והרצאות. מוקד קליטה לעולי אתיופיה. בפתח תקווה ישנם כ-7,200 נפש מהקהילה האתיופית. מוקד הקליטה נותן שירותים בתחומים שונים ופעילויות מגוונות לכלל האוכלוסייה. תחומי פעילות. פעילויות למבוגרים וסיורים להכרת הארץ. פעילויות העשרה וחוגים לילדים ובני נוער. קורסים והעצמה לצעירים. קורסים להקניית השפה העברית. מתן מענה ופתרון בעיות בתחומים שונים מול גופים שונים. בשנת 2014 הוחלט לתת דגש מיוחד על הנושאים הבאים: משפחות חד-הוריות, נוער עולה מתגודד, פיתוח תחושת שייכות וזהות ישראלית. פתח תקווה, עיר קולטת עלייה. אגף לקליטת העלייה הינו בית שבו שמחים לבואכם ותמיד ייתנו לכם כתף.
כאן לאנשים אכפת מבעיות וצרכים שלכם.